grijs voor mij. De Sjaan. Even in. Maar kom hè. Yo. Janine. Oef. En nou weer dit. Kom ook met hem. ספק כזה. כן, תודה. זה מי שאני עוד, זה מי שרידות. מה קורה? אני עובד פה. מה, אתה מכיר רובוט? יותר לכיוון שמנהל שיווק. עשוי? נשוי, שתי ילדות יפהפיות. אתה יודע, שמתי לעצמי שני יעדים, משפחה ובריאות. יפה. מה, סיימת מוקדם היום? אני עובד די לפי הלו"ז שלי, כאילו, כל עוד השעון שלי מכוון, אז אני מתקתק. אתה יכול להגיד שגמרת מוקדם היום, כי היה בא לך כזה קצת לנקות הראש. כואב להודות? סתם, אני צריכה להגיד לך, אני חושבת שאתה נותן עבודה. האוטובוס שלה. כן. דוד? אתה עולה? לא, יש אוטובוס אחר, הוא קצת יותר נוח. דוד, החנות שלך. נכון.